קהל קדוש ברשות הרבנים שליטה. בסייעתא דשמיא אנחנו מתחילים שערי תשובה, התחלנו, אבל נעזור ונתחיל במקום הקבוע. רבנו יונה גרון די עליו השלום, זכותו יגן עליכם ועלינו כל ישראל. והינו עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשי ידינו כוננה עלינו, ומעשי ידינו כוננהו. והינו עם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשי ידינו כוננה עלינו, ומעשי ידינו כוננהו. גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. ברוך אתה אדוני למדני חוקך. ביאור התשובה בעיקריה, שער ראשון של שערי תשובה. מן הטובות אשר היטיב השם יתברך עם ברואב, כי הכין להם הדרך לעלות מתוך אחד מעשיהם ולנוס מפח פשעיהם, לחסוך נפשם מנשחת ולהשיב מעליהם אפו. הרבה טובות, אין קץ ואין גבול, גם מה שהשם מטיב עם ברואב, מטיב איתנו. כבר כתוב בנשמת כל חי, שם רבותינו תיארו את זה, ואילו פינו מלא שירה קיים. תראו מה שכתוב כאן. לוקח את הדברים הכי גדולים שאנחנו מכירים. ואילו פינו מלא שירה קיים. אתם יודעים כמה מים יש בים? מי יכול למדוד? מי מדד בשעולו מים? מי יכול למדוד כמה מים יש בים? בכל קטע קטן אי אפשר לתאר. אילו פינו מלא שירה קיים. ולשוננו רינה לשם כהמון גלב. בספצותינו שבח כמרחבי רקיע. מי יכול לראות כל המרחבים? ועינינו מאירות כשמש חיירה, וידינו פירוסות כנשרי שמיים, מגיעים לכל גובה ולכל רוחב, וכו' וכו'. זאת אומרת, אם את כל זה יהיה באדם אחד, שפי וימלא שירה קיים, ראשונו כזה, רינה לשם כעמוגה, ספצתיו כמחבר הקיע, בעיניו, ביד הפירוסו כנשאר עלינו חלות כאלה. עדיין אין אנחנו יכולים להספיק להודות על אחת מאלף אלפי אלפים, ומרוב ריבי רבבות. זאת אומרת, אם היה לנו כל הכוח הזה, וכל החיים שלנו, רק מודים, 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 לא מספיקים אחד מאלף אלפי, ממיליונים וממיליארדים. אז אם ככה, מה עושים? לא יכולים. ואחר כך אנחנו אומרים, על כן, נשמה שתבינו, ולשמה שתבינו, הנהם יודו ויברכו וישבחו, ואנחנו מודים. אז אמרנו שאי אפשר. באמת אי אפשר. אבל בכי באמת להודות להשם אי אפשר. אבל אפשר לשבת בלי להודות. זה שייך כל הטובות, כל הנפלאות, כל החסדים, ולא נודה. זה דבר נורא, זה לא שייך שאדם לא יודע. חייבים להודות. אז מה עושים? רבותינו תקראו לנו הודעות ברוח קודשם, כמו מודים אנחנו לך. די יחיד ומודים אנחנו לך, זה ציבור. וגם נשמת תקנו, ותקנו לנו עוד כמה להודעות. אז אם אנחנו אומרים אותם, בוקר, ערב וצהריים, בכל עת, קדוש ברוך הוא מחשיב לנו. הוא אומר, זה היכולת שלה. אז אומר הרב פה, מן הטובות הגדולות שהשם היטיב, זה התשובה, זה דבר פלא פלאות. אין כזה דבר בשום חוק, בשום משפט. מה זה תשובה? יבוא אחד לפני המלך, לפני השופט, אשר יהיה בימים ההם, בכל משפט, בכל מדינה,
תפסו אותו שהוא גנב, ויאמר, אני עושה תשובה. אני מתחרט ומודה ומקבל עליי יותר לזה. אז יגידו אותו, ושר עווניך, הולך הביתה. אין דבר כזה. אם אתה עושה צחוק, אתה גנבת, תשלם. עושים אותו שישלם את הגניבה בכפליים. ושמים אותו בצוהר כמה שנים. ומקים אותו ערב בוקר וצהריים. ומה לא עושים לו? בסוף אומרים לו, טוב, עכשיו עשית תשובה. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, לא בעונש, לא ביסורים. אנחנו עושים תשובה והוא מוחל. ואם התשובה חזקה מאהבה, אז הזדונות שאדם עושה נהפכים לזכויות. איזה חסד זה, איפה נשמע? דבר כזה אפילו לא עולה על הדעת מעולם דבר כזה. מעולם לא עולה בדעת דברים כאלה. אז זה טובות גדולות. כי הכין להם הדרך לעלות מתוך פחת מעשיהם, שמכין לנו דרך תשובה לצאת מן הפח של המעשים, מן המשברים שבהם אנחנו נופלים, מפחת מעשיהם, ולנוס מפח פשעיהם, לנוס משם מפח פשעיהם, לחסוך נפשם מנשחת ולהשיב מעליהם אפו. זה התשובה עושה את כל זה. מסיר אחרון אף, ממתיחה את הדינים, מוציאה את כל הבטל, את כל הגזרות, כל העונשים, כעפרה דרעה. זה התשובה. ולימדם והזהירם לשוב אליו, כי יחטאו לו, לרב טובו ויושרו. גם לימד אותנו איך עושים תשובה. איך מצטערים. איך באים לפני השם. בבחייה ובתחת פלגי מים ירדו עיניי על לא שמרו תורתך. אדם שחוטא, כמה צריך לבכות, כמה צריך להתחנן לפני הבורא, שימחה לו. וכל זה השם עשה לרוב טובו ויושרו, כי הוא ידע יצרם שנאמר טוב וישר השם, על כן יורא חטאים בדרך. השם יודע שאנחנו חלשים, ואין לנו כוח, ואין לנו יכולת לעמוד נגד הצערה ומאש, ואנחנו בשר ודם, ולא נוכל לו. אז השם נתן לנו תשובה, אומר, טוב, חטאו, אין דבר, תעשו תשובה. ואדם מקבל עליו שלא ישוב. איך אומר הרמב״ם בהלכות תשובה? עד שיעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לעולם. זה נקרא תשובה. קיבל קבלה, ומה יהיה מחק עוד פעם חטא? לא התייאש, עוד פעם ישוב, ועוד פעם יקבל עליו, ואם עוד פעם חטא, אפילו 100 פעמים. אבל שיהיה רציני, שישתדל, שיתאמץ, והשם יעזור לו. סוף סוף יכול לעמוד ולהצליח ולהיות צדיק אמיתי, גם מבית וגם מבחוץ. ואם ירבו לפשוע ולמרוד ובחד בעוכדים בגדו, לא סגר באדם דלתי תשובה. שנאמר, שובו לאשר יעמיקו שר, אפילו יעמיקו לסרור, אפילו יעמיקו ירדו עד בר שחת. השמר, שובו אליי, תחזרו, אני אשוב אליכם. ונאמר, שובו בנים שובה ומרפא משובותיכם. השם מרופא את האבונות. איך אמר רבנו משה קורדובירו, לא נוכל, אסור לשכוח. ומה זה נושא עבור, מה זה עובר הפשע, אומר, מה אדם עושה חטא. אז הוא עשה תשובה, אבל הקטם, ההרס, החורבן שישיר בכל חטא, חורבן בעולמות העליונים, מה יעלם? השם בא ומתקן. ועושה לו שיפוץ יפה, ומחזיר הכל כמו חדש. אלא מה עשה תשובה?
אפילו הרס ויחריב, השם מסדר. זה התשובה, זה הכל התשובה. ואומר, נושא עוון, השם בעצמו עובר על פשע כדי לתקן אותו, הוא בעצמו עובר על פשע. ומה זה נושא עוון? עוון אומר, זה המלאך הנברא מן החטא, נקרא שמו עוון, נקרא שמו חטא, המלאך עצמו. אומר הרב רבי משה קורדובירו, אותו מלאך בא לפני השם, אומר לו, אני צריך פרנסה. גם המלאכים צריכים חיות, הם לא אוכלים לחם, הם לא שותים מים, אבל חיות מאת השם הוא נותן להם, הם חיים מאת השם. אתה מחיה את כולם, אין אחד שחי בלי השם, גם מלאכים, שרפים, מופנים, הכל. אז הוא בא, אומר, תן לי חיים. מה אומר לו הקשבחו? מי שברא אותך, יחי אותך. מה זה מי שברא אותך? זה שעשה את העברה. מזה הוא נברא המלאך. אם אדם עושה מצווה, נברא סניגור, מלאך טוב. ואם עשה עברה, מה נברא? קטגור אחד, מכל עברה. מלאך רע, מלאך חבלה. אז השם אומר לו, למה שאני אפרנס אותך? מי שברא אותך, קיימלן האב חיה ומזונות בניו הקטנים, נכון? זן אותם, אומר לו, אז אתה אחד מהילדים שלו, לך. נו, מה עושים? מה הוא ילך, יתן להם ביטוח לאומי? אוי, בואי, אדם יכול להחיות מלאך? אמר, מה אני אתן לך? מה אני יכול? נוטל את נשמתו על פי דין, אותו מלאך נוטל את נשמתו. זה הפשט. הוא היצר רע. הוא השטן, הוא מלאך המוות. הוא יצר רע שגורם לו לחטוא. אחר שחטא מסתין עליו, רוצה לאכול. השם אומר לו, תלך מי שברא אותך. הוא מלאך המוות, נוטל את נשמתו. כי מה הוא יכול לתת לו? אבל השם ברוב טובו נושא עוון, נושא אותו עוון, כאילו הוא שלו ומפרנס אותו, כדי שלא יהרוג את החוטא. למה? אולי יחזור בתשובה. כל האריכות הפיים שהשם עושה, מפני שיש אפשרות לעשות תשובה. אם לא הייתה תשובה, רבותיי, לא היה אריכות הפיים. ולמה לאריך הפיים? חטא חוטא ימות. למה להאריך פה? מה יש לעשות? בשביל זה השם ברא את התשובה לפני שברא את העולם. כי אם לא הייתה תשובה, לא היה טעם לברוא את העולם. כי מיד יחטאו וימותו, אז בשביל מה לברוא? מיד ימותו כולם, מה נשאר? אז השם יקדים תשובה. עכשיו שיש תשובה, אפילו חוטאים, השם מאריך פה. אומר, אולי יחזרו והרבה חוזרים. אז זה שווה. שזה אמר, חי אני נאום השם, הנביא חזקן. אם יחפוץ ימות המת, כי אם בשובו מדרכה בחיה. למה השם לא חפץ ימות המת, או במות הרשע? בני שיש אפשרות שישוב ויחיה. וימחל לו כשישוב. על כן השם, אם לא היה תשובה, אז איזה חסד. כל קיום העולם, כל קיום האדם, כל קיום הבריאה כולה, הכל על התשובה. והזהרנו והוזהרנו על התשובה בכמה מקומות בתורה. והתבאר כי התשובה מקובלת גם כי ישוב החוטא מרוב צרותיו. יש תשובה שהיא באה מתוך התבוננות בגדלות השם ובהדר גאונו. איך אני השתגעתי? עשיתי חטא לשם. אלוהי השמיים ואלוהי הארץ שברא יצר ועשה את כל העולמות. הוא ברא אותי ומחיה אותי ואני חוטא לו. אם אדם מתבונן בגדלות השם, יעשה תשובה. איזו תשובה הכי גבוהה. זו תשובה מהאהבה, זו תשובה מרוממות האל. יש תשובה פשוטה. באים עליו צרות ויסורים, אומר, אוי ואבוי, עוד מעט ימות, אז הוא עושה תשובה. אולי ימחלו לו. בצר לך, ומצאו לך כל הדברים האלה, מה כתוב בסוף, ושבת, השם לך. בצר לך מתוך צרות.
אבל גם זה השם מקבל. אפילו שזה לא מתוך הבנה והתבוננות, אלא מתוך סבל ודוחק שנדחק, גם זה השם מקבל. אבל זה לא אותה הדרגה, ודאי. הדרגות רחוקות זו מזו, מרחקים אדירים. זה מה שאומר פה הרבי, הוזהרנו על התשובה וכמה מקומות בתורה. והתבאר כי התשובה מקובלת גם כי ישוב החוטא מרוב צרותיו. גם כן השם מקבל את התשובה שלו. כל שכן אם ישוב מיראת השם ואהבתו. ודאי שמעלתו עוד יותר ועוד יותר. והנה הוא מביא את הפסוק שנאמרו הצר לך ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים. ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו, בסוף תשוב אל השם ותשמע לו. תודה רבה. והתבאר בתורה כי יעזור השם לשווים כאשר אין יד טבעם משגת. תודה רבה. אם אין יד טבע, לפי הטבע, ידם של אדם, ידו של אדם לא משגת תשובה. כמו שאדם יכול להילחם עם מלאך, אדם לא יכול. באמת, יש חקירה בראשונים. מה זה הדבר שמחטיא אותנו? יש אומרים, עצם הגוף שהוא עשוי עפר מן האדמה, מארבע יסודות, עפר, מים, אש, רוח, שכולם גשמיים, הם מושכים אותו לתאוות של העולם הזה. והם מביאים אותו לחטא. עצם הגוף שלנו, הוא בנוי מעפר, אז יש לנו עצלות, מתעצלים ללמוד, מתעצלים להתפלל כמו שצריך, מתעצלים להתאמץ בהבנת התורה, מתעצלים בחסד, מתעצלים. יש בנו מים, המים מושכים אותנו לכל מיני תאוות. יש בנו אש, מביא אותנו לכעס וגאווה. יש בנו רוח, מביא אותנו למידות רעות של התפארות והתרברבות ועוד. הכל מהיסודות שמהם אדם בנוי. כנגד זה, יש לנו נשמה שהיא חלק אלוה ממעל, והם נלחמים זה בזה. ויש מהראשונים שאמרו שהיצרה זה מלאך. הוא השטן, הוא היצרה, הוא מביא את האדם לחטא. הרב רבנו משה חיים לוצאטו בספר המאמרים, אומר אלו ואלו דברי אלוהים חיים. יש לנו מאבק עם הגוף, אבל את זה אנחנו יכולים להתמודד. כי יש לנו נשמה כנגד הגוף. אז יש לנו משקל כנגד שיכולים להתמודד. אבל בנוסף גם הוא על צרינו, המלאך המסתין, הצערה, המלאך המוות, נוסף על כל הצרים אותנו, והוא נלחם בנו, זה אין לנו כוח. נגיד מלאך כזה לא יכול להיות, אף מלאך כזה, קל וחומר מלאך כזה. אז מה עשה השם? הוא מסייע. אומר אני אעזור לכם, רק תתחילו. ומה נתן לנו תורה? כשלומדים תורה, זה נותן כוח באדם שיכול לגבור על המלאך. גם כן. תלמוד תורה כנגד כולם. התורה כתוב בזוהר הקדוש. כשאדם לומד תורה, הוא אומר בכל פיקודה ופיקודה דאורייתא. בכל מצווה שכתובה בתורה, ישבע שני דברים. יש את ההוראה, למשל כתוב בתורה, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתותפות בין עיניך, זה התפילין של יד ותפילין של ראש. אז כתוב להביא, אבל אומר באותיות שבהם כתבה התורה, יש שם צירופי שמות הקודש, שהם נותנים את הסייעתא דשמיא, שתוכל לגבור על היצרה שבא נגד המצווה הזאת. בשביל זה שפרשו החידה מביא, שאמרו מה זה אחד דיבר אלוהים
שניהם זו שמעתי, אומר בכל אחת ואחת מדיברות האלוקים. ישבע שיטיים, ישבע ההוראה מה לעשות, אבל ישבע גם הסייעתא שתוכל לעשות. אז השם נתן לנו תורה, וזה מה שאמרה הגמרא, שהקדוש ברוך הוא אומר, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת הבנין. לא, כאילו בשבילו, מיוחד. זה החסדים שהשם עשה. ועם כל זאת, אדם חוטא, מרוב הטיפשות והאיוולת שבנו, אז השם ברא לנו תשובה, הקדים אותה, ונוכל לשוב, ועל כן אין יאוש. תמיד יכולים לחזור. אבל לא יאמר אדם, חטא ואשוב, חטא ואשוב. האומר חטא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. או אדם אומר, לא עכשיו, אני אשוב, אבל עכשיו אני אעשה חיים, ואחר כך, מי הבטיח לו שיחיה? מי הבטיח לו שיחיה עד אז? צריך מיד, חבל, הזמן יעבור. ההזדמנות חולפת. כל זמן שהנר דולק, הנשמה שבתוכנו, נר השם, דולק, יש אפשרות לתקן. יוכל עוד לתקן ועוד לעבוד ולעשות רצון אבינו שבשמיים. עוד אומר רבנו יונה עליו השלום, והתבאר בתורה כי יעזור השם לשווים, כאשר אין יד טבעם משגת כדי לגבור על יצרם, השם עוזר להם, ויחדש בקרבם רוח טהור להשיג מעלתו, מעלות אהבתו. השם מפיח רוח קדושה, מערה עלינו רוח ממרום, כדי שנוכל לקבל תגבורת ולעמוד נגד היצר ולנצח אותו. שנאמר, ושבת עד השם אלוהיך, ושמעת בקולו ככל אשר אני מצווך היום, אתה ובניך, בכל לבבך ובכל נפשך. הוא נשאב את ההשתה הזה שוב, עד השם. אמרו רבותינו, מה זה עד השם? גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. אדם עולה בלי גבולות. ואומר בגוף העניין, ומעל השם אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעך. מה זה ומעל? כאילו יש העורלת הלב, כמו שיש עורלת הבשר, יש עורלת הלב. והיא מטמטמת את הלב. והיא עושה אותו מלא טומאה, עד שאין לו חיות, והוא לא יכול להתגבר. ומה לשם? בא מוריד אותה עורלה. והסיר אותי מכם לב האבן, ונתתי לכם לבשר. זהו, מה לשם את לבבך, ואת לבב זרעך, לאהבה את השם אלוהיך. ומה זה לאהבה? להשיג אהבתו. שנשיג אהבת השם, לאהוב אותו. הוא יודע כשאנו אוהבים אותו, אוהב אותנו. גם מים פנים לפנים, כן לבאדם, לאדם. והנביאים והכיתובים דיברו הם תמיד על דבר התשובה. זה בתורה. אבל פסוקים בנביאים ובכתובים, אין גבול ואין קץ כמה דיברו העניין התשובה. עד כי באו עיקרי התשובה כולם מפורשים מדבריהם כאשר. הוא יביא לנו לאט לאט שכל עיקרי התשובה מבוארים מדברי הנביאים. אחת מהן נעלו נעדרה. עוד בית בשעה ראשון. ודע כי החוטא כאשר יתאחר לשוב מחטאתו, יכבד עליו מאוד עשו עונשו בכל יום, כי הוא יודע כי יצא חצף עליו, ויש לו מנוס לנו שמה, והמנוס הוא התשובה, והוא עומד במרדו, והינו בדעתו. כמה שאדם מעכב התשובה, אומר עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט, רחמנא ליצלן, העונש שלו נהיה נכפל וגדל, אין גבול. למה? יש לך אפשרות. תהיה יכולה, עשתה עבון, תעשו בתשובה.
אתה עוד מחכה, אתה עוד מתפנק, אתה עוד אומר עוד מעט, לא מתבייש, השם מחכה לך, השם קורא לך, קורא לכולנו, שובו אליי, ואשובה עליכם. ואדם עוד יושב, ואומר לו עכשיו, עוד מעט, איזה בושה, איזה מעשה נורא, על כן אומר, כאשר יתאחר לשוב מחטאתו, כן, יכבד עליו מאוד עונשו בכל יום, נעשה כבד יותר. כי הוא יודע, כי עשה קצב עליו. זה הוא יודע, כי עשה אבון. ולא רק את זה יודע, יודע שיש לו מנוס. לנו שמה, כמו מי שרצח בשגגה, מה דינו? גואל אדם יכול להרוג אותו. ואם הרג אותו, אין לו דמים. פטור. אז מה אמר השם? אמר לו, תעשה כמה ערים. תעשה שלוש ערים פה ועוד שלוש ערים, ואחר כך תוסיף עוד. ערי מקלט לנו שם הרוצח אשר רצח בשגגה. ואז הוא יושב שם. שם אין לו רשות לגואל אדם. שם הוא צריך לעמוד למשפט, הם יקבעו. אם זה מזיד או זה שוגג. ואם זה שוגג, אומרים לו, תישאר פה, רק אל תצא מהעיר עד מות הכהן הגדול. אדם יש לו אל מקלט וישב, אחר כך יבוא גואל אדם, יהרוג אותו, ויגיד לו, לא היה לי זמן ללכת, הייתי צריך עוד לחבש את החולצה שלי, לגייץ אותה. לגייץ אותה מתאם יהרוג אותו. אדם עשה חטא, ויכול לנוס לעיר מקלט, לתשובה זה עיר המקלט הטובה ביותר. ובידו, בפיך ובלבבך לעשותו. ואתה אומר לו עוד מעט. בינתיים הדחי ואחי הצערה, הוא השטן, הוא מלאך המוות, מי יודע אם יישאר לו עוד אפשרות לחזור. והמנוס הוא התשובה. ויכול מיד לעשות אותה, והוא עומד במרדו, ואינו ברעתו, ובידו לצאת מתוך ההפכה. ולא יגור מפני האב והחמה, על כן רעתו רבה. זה מראה שהוא הולך בקרי עם השם, הולך במידה רעה כל כך, גם השם הולך איתו רחמנה אצלה, רחמנה אצלה. אוי לו לאדם שעושה. אוי לו למי שאומר, אני לאט לאט, אני אחר כך. זה נורא והיום. נורא והיום. ואמרו רבותינו, זכרונם לברכה, על העניין הזה במדרש קהלת, משל לחד של ליסטים, שחווה שם המלך בבית האסורים. נתפסו קד של ליסטים, מאנשי עולם התחתון, כמו שיש היום שהם הולכים, ועשו אותם בבית האסורים, וחתרו מחתרת, פרצו ויעברו. עשו חתירה, כמו אלה שאז ברחו, ואלה יצאו, ואז ברחו, לא תפסו אותם. ונשאר אחד מהם, אחד אמר לו, זה לא יפה, זה לא חוקי. הוא רוצה להיות יפה נפש, הוא אומר, זה לא חוקי, הוא נשאר. משגיח על החתירה הזאת, ויושב ובוכה וקורא תהילים. בא שר בית הסוהר וראה מחתרת חתורה. מה זה? אמר לו, אלה שהיו פה כולם ברחו. עשו חתירה, חפרו כל יום קצת, במשך כמה ימים. והאיש ההוא עודנו עצור. ויח אותו במטה, הוא היה לו מטה לשר בית הסוהר. תן לו מכה, אמר לו, כשיום עלו המחתרת חתורה לפניך. ואיך לא מיהרת עם מלט על נפשך? מה אתה עוד יושב? אתה כזה טיפש? כולם ברחו ואתה יושב, נתן לו עוד מכה. חשב שייתן לו איזה מדליה שהוא ישב, הוא נתן. אדם, יש חתירה. קדוש ברוך הוא חותר חתירה. פושט יד ימינו, יד ימינו השתבח שם. סוד ימינך פשוטה. כדי לקבל אותנו, חותר חתירה, מתחת כסא כבודו. ואף אחד לא יכול לעמוד נגד זה.
ומושיט לנו את ידו ומושך אותנו. לרומם אותנו מהאפרוריות, הוא אומר לנו, התנערי, מעפר קומי, נפשי בגדי תפארתך מי. והשם מושך אותנו, ואדם יושב, והוא עושה חשבון, היום, מחר, נעשה זה, נאכל זה, השם יציל לנו. גימל, ולא יימצא איחור התשובה זולתי בעמי הארץ אשר הם ישנים שוכבים ולא ישיבו אל לבבם ולא דעת ולא תבונה להם למהר להימלט אנשם. אומר ההצרה הזאת של איחור התשובה שדוחים מיום ליום, זה לא מתאים לאדם שלומד תורה. זה רק עמי הארץ שלא קראו ולא שנו ולא יודעים כלום. החיים בחושך. אז הם ממשיכים בחושך, בכלל לא מרגישים כלום. אצלם זה קורה אדם. אבל מי שבא ולומד תורה, מתפלל, אסור שיהיה לו האיחור הזה אפילו שעה אחת. מיד חטא ישוב, כדי שהשם ישוב אל השם ורחמהו. והשם מתמלא עליו ברחמים. ועוזר לו גם כן, שיצא מהצרה שנפל אליה. ולא ימצא איחור התשובה זולתי בעמי הארץ, אשר הם ישנים, שוכבים ולא ישיבו אל לבבם, ולא דעת ולא תבונה להם, למהר להימלט אנשם. ויש מהם נתחים מעל השם ברוך הוא. יש רחמנא ליצלן שכבר הגדילו לעשות בעוונותיהם עד שהם נדחים מפני שהשם לא רוצה לראות אותם, לא רוצה לעזור להם, לא רוצה כבר לקבל אותם. זה נורא ביום. אם אדם מגזים, מוסיף חטא ודוחה ולא עושה תשובה, חושב שתמיד, אז השם גם סוגר את הדלת ותלך מכאן. גמרנו. ויש מהם נתחים מעל השם ברוך הוא. לא יאמינו לעונש החטא. אמרו רבותינו זכרם וברכה, אם ראית את החכם שעבר עבירה בלילה, אל תהרהר אחריו ביום, כי באמת עשה תשובה. אם ראית את החכם עשה עבירה, החכם לא יכול להיות שישאר בעבירה. מתחכם פה זה לא רק מי שגאון בתורה. כל מי שקובע עתים לתורה ולומד ביום, אני מדבר על זה כאן, אתה מתחכם. אתה מתחכם לא נשאר, אם עבר עבירה בלילה כבר, ביום הוא כבר צדיק, גם הוא כבר עשה תשובה. ודאי, לא ישאיר. לא יעבור עליו. בלילה הוא יושב, מתבונן, וחישב עם קונהו. מתחשב עם הקדוש ברוך הוא, מה עשיתי? אוי לי. אוי לי כעתתי, אוי לי מה עשיתי. צריך אדם בלילה על יצועו להעביר לפניו כל מה שהיה היום. קמתי בשעה כזאת, הגעתי לתפילה, את התפילה, החלק הזה עוד כיוונתי, החלק הזה, ויעבור ויראה, ויתחרט ויבכה, ויתוודע על חטאיו לפני השם, ויקבל עליו. צריך כל יום, כל יום. ובשביל זה בערב ראש חודש, היחידים עושים תענית וקוראים לזה ערב כיפור חתן. עושה כמו כיפור. עושה תענית ויושב ועושה חשבון נפש, ואז הוא עובר על כל החודש לראות אם באמת עשה טוב, או שמאבד את ימיו בדברי הבל ורעות רוח, אולי אפילו חלילה בייסורים. כל יום עושה חשבון של אותה היממה בלילה. ברוא ערב ראש חודש עושה חשבון של כל החודש. כשמגיע ראש השנה גם כן צמים בערב השנה כולם, ואז עושים חשבון של כל השנה כולה. זה מה שאמר בגמרא ברכות, אם ראית תמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תערער אחר ביום, כי באמת עשה תשובה.
אנחנו הגענו פה לעוד דלת, וזה השם נמשיך. השבוע הזה שבא עלינו לשלום, זה נקרא שבוע שחל בו תשעה. יש לפעמים שהוא קצר. השבוע הזה יש דינים מיוצאים בתמוז, עד אחר השעה, יש דינים מראש חודש אב. למשל, מראש חודש אב לא מתחתנים. גם לדידן הספרדים. כשנכנס אב, ממעטים משמחה, לא מתחתנים. לא עושים חופות. יש מקרים, יוצא דופן, כתבתי בהמשק, אבל עד ראש חודש מותר להתחתן. יש הרבה שלא מסתפרים מיוזם תמוז, ויש שמסתפרים. זה מנהגים שונים. יש, היו מנהגים שלא אוכלים בשר מיוזם תמוז. אבל רובה דעלמה, והיום בארץ, ברוך השם, אוכלים, אבל מראש חודש אב הרבה לא אוכלים. שבוע שחל בו זה כבר יותר חמור. דהיינו ממוצאי שבת, לא מחפשים, לא מחליפים בגדים, אז נתנו כמה תחת פה בארץ חם. בפרט השנים האלו נעשה חם אפילו באירופה. אדם לא יכול להישאר עם אותם בגדים. חכי ספק אם מותר לו להתפלל לפעמים. יש... אז מה עושים בשבת? ליל שבת לובשים בגדים. ואחר כך בלילה מורידים. למחר לא חוזרים לאותם בגדים. שמים אותם בצד. תולים אותם. תליטה אותו על עץ. ותיקח בגדים אחרים, שבת מותר. בצהריים הולך לישון קצת, עוד פעם ילבש פיג'מה, ואחרי שיקום ילבש עוד פעם אחר. אז יש לו שלוש חולצות ושלוש גופיות, ואז הוא יכול להחליף. ביום ראשון או שני יחליף, ביום שני. כי כבר לבש אותם בשבת, מותר להחליף. וזה לא נקרא מכין, כי הוא לובש בלב הכי הוא מוריד, ולובש, זה לא כאן מכים משבת לה. אין בזה בעיה. אבל הצד השווה בכולם, זה שאדם יהיה מרוכז. רבנו ארי אומר לקרוא מיוד זיים בתמוז, עד חלצה לקרוא תיקון רחל גם ביום, חצות. תמיד קוראים תיקון חצות בלילה, בחצות הלילה, עד עלות השחר. גם תיקון רחל, גם תיקון לאה. אבל בימים שאין בהם וידוי, אומרים רק תיקון לאה. ובימים האלה אומרים תיקון רחל ביום גם כן, חוץ מהלילה. למה? זה לא בתור, לא מדין תיקון חצות, זה מדין אבלות שיושב כל יום כמה רגעים וקורא את המזמורים. מזמור לאסף, אלוהים באים וגויים נחלתך, תימיותך על קודשך, שמו את ראשיים לעיים, נתנו את דמיה, עד חמאכה לעוף השמיים, שפכו דמם כמיים, ושב ויבכה, דמעות תזיל עיניך, על החורבן, על בית הריגת הצדיקים, על הגלות, על הירידה הרוחנית שאנחנו יורדים יום ליום, זו יותר קשה מכולם. יותר קשה מכולם, ולחזור בתשובה, ולהרהר כמה שאדם יכול. ותוך כדי זה, גם כן, האדם יעשה חשבון נפש, ויראה איך לתקן את עצמו, איך לחזק את עצמו בדרכי השם. זה העיקר. עיקר הצער הזה, אם הוא מביא אותנו להתחזק בעבודת השם, להתחזק בתורה בפרט. אם הגמרא אומרת, שאלו על מעבד הארץ, הנביא אומר על מעבד הארץ. אומרת הגמרא בנדרים, כן, בנדרים דף פה, באלף, אומרת הגמרא, שאלה זו, שעל מעבד הארץ, שאלו לחכמים ולא ידעו. שאלו לנביאים ולא ידעו. שאלו למלכי השרת ולא ידעו על מעבד הארץ. עד שהקדוש ברוך הוא נתן תשובה. ויאמר השם, השם נאמר תשובה, על עוזבם את תורתי. רבנו הרן, רבנו ניסים, בשם רבנו יונה, בעל שאל תשובה, אומר, מצא מגילת סתר שכתב יד של רבנו יונה, הוא היה מגדולי הראשונים, שכתוב, וזה עוזבם את תורתי, למדו תורה.
אבל לא לשם שמיים, לשם התעלת פערות, לשם כבוד, לשם חוכמה, אלא לעזבה מתורתי. הם למדו תורה, אבל לא תורת השם, תורתי. כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזבו. לא מספיק שאתם לא נמצאו, אתם ידעו לשם השם, תורתי. אז אם השם אומר עזבה מתורתי, על זה עבדה הארץ, ועל זה נחרב המקדש, אז מה אנחנו צריכים לעשות? ויאמר השם, השם אומר על עזבה מתורתי. אז מה צריך לעשות? צריכים את תורה. אנחנו לומדים, זה לא מספיק. צריך עוד יותר, צריך בעמל יותר, צריך לשם שמיים יותר, וצריך להיות נכנעים לתורה שלומדים. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד, כל התורה. ואז נקרא לומדים תורה, וזה מה שיבנה לנו את בית המקדש, וזה מה שישלים את גאולתנו. אין דרך אחרת, זו הדרך ואין אחרת. קלה או קשה, זה הדרך, אין משהו אחר. אמרו פעם ש... פעם היו נוסעים הרבה, אנחנו היינו נוסעים תמיד באוטובוסים, ובתחנות, בכל עיר היה תחנה מרכזית, היום כמעט אין, השתנו העניינים. אז היינו עוברים בתחנה, למשל בחול המועד, היו רוצים לבוא מבני ברק לכותל, עוד לא היה אוטובוס ישיר מבני ברק לירושלים. היו נוסעים עד תל אביב, ואחר כך עומדים בתחנות ובחול המועד. הרבה באים נסוע, באים מהנגב, באים מהצפון, באים מהמרכז. ועומדים תורות לפעמים שעתיים, שלוש בתור להגיע לאוטובוס. והיה יום חם, ואמא אחת הביאה את בנה, ומחכים, וזה דוחף מפה, וזה לוחץ מפה, וכל התור, התור הזה נשמע בארצנו, כל אחד צועק. אז הילד כל פעם בוכה מסכן, דחפו אותו, דרכו עליו, אמא שלו מרגיעה אותו, מוציאה לו מים. פתאום כשהגיע איזה, כשהתור עומד ומסתובב, כשראה בסיבוב אז הוא התחיל לצעוק. אמרה לו, מה קרה עכשיו? עכשיו אחד לא דרך עליך. אמרה, לא, אני רואה שם אוטובוס ריק. ואין אנשים, למה את מביאה אותי פה לדוחק הזה, לצרה הזאת? אז הוא נתן בקולו קול, אומרת לו אמא שלו, בני, אתה צודק שם ריק. אם נלך שם, אנחנו נגיע עכשיו לבאר שבע. מתי נגיע לירושלים? צריך עוד פעם לחזור, אז לא היה מבאר שבע. זה אתה רוצה? שם זה אוטובוס במקום אחר, ומסבירה לו לאט לאט שיביא. לפעמים רואים דרכים, נראים מרווחות, אבל לאן הם לוקחים? באר שחת, רחמנא ליצלן, לא באר שבע. לוקחים באר שחת, רחמנא ליצלן, שזבינה. אז מה אם זה מרווח? והדרך שעולה בית אל היא דחוקה, אז דחוקה, אבל זה הדרך, אין דרך אחרת. אם אנחנו רוצים לקרב את הישועה ולגמור עם הגלות הזאת ולגמור עם החורבן הזה, אין לנו דרך אחרת. חייבים להוסיף בתורה, חייבים להוסיף בירת שמיים. זה בין אדם למקום, גם בין אדם לחברו. להרבות אהבת איש את רעהו, זה לא פחות מאהבת השם יתברך. וכשהשם רואה שאנחנו אוהבים זה את זה, שוכן בתוכנו, וזה מביא בניין את המקדש. ואהבת לרעך כמוך, אני השם, מה זה אני השם? אני השם בא גם כן מתחבר איתכם, שוכן בתוככם. קדוש ברוך הוא שוכן מאהבה, הוא לא. בלי פירוד, בלי שנאה, בלי קנאה. צריכים להילחם בעד הדבר הזה. א', זה לימוד התורה והתפילה, שיהיו טובים. עוד מעט מגיע אלול ואז נתחיל. צריך להתחיל מעכשיו. צריך להתחיל מעכשיו כדי שבאלול נשאר רק קצת עבודה. לא יהיה עלינו מסע כבד שלא נוכל לשאת אותו חס ושם.
להתחיל להתרגל להתפלל טוב, מילה במילה, עם שימת לב. להתחיל, להתחיל. ברכות. אם קרה פעם בברך ככה, צריך להתחרט ולבכות על זה. ולהגיע לעצמו להיות שליט בנפשו. כדי שיברך ברכה כתיקונה, מילה במילה. וישים ליבו המילים, מה שאומר. יתחיל בלימוד התורה. גם אלה שלומדים ובאים לשיעורים, חשוב בימים אלו להוסיף. בעל הבית יוכל לשתה משהו, ובמקום לאבד זמן בשיחות, יישב ויחזור מה שלמד עם הרב. אז גם יזכור את זה, גם יבין את זה הרבה יותר. כשאדם יושב לבד וחוזר, אז הוא רואה, חשבתי שהבנתי פה, אני רואה שלא הבנתי. וישתדל להבין, ואם לא הצליח, ישאל. יש תמיד חכמים, ישאל. לא הבא, ישאל למד. זה טוב, ישאל וישאל. ושכרו כפול מן השמיים. זה צריך להוסיף בהם אלה, לא להישאר בדרגה. והלימוד תורה הזה הוא שיבנה, הוא שבונה אותנו, הוא שמביא לנו את בית המקדש, את החרית וסוף הגלות, שיהיה סוף וחץ לצרותינו, תחילה בראש לפדיון נפשנו. אין לנו דרך אחרת. צריכים על ידי התורה, ידי עבודת השם ברוך. צריכים להילחם רבותיי על הדבר הזה בכל עוז. לא להתרשל ולא להגיד יש עוד זמן. זה הזמן. עד מתי אנחנו נשב בחושך הזה? עד מתי נשב בעצלות וברשלנות? ואנחנו הולכים, הימים הולכים, זה החיים שלנו. כמה אדם יחיה בעולם הזה? כמה יחיה? גם אם אדם צעיר, אף אחד לא יכול להבטיח לעצמו שום דבר. צריך להשתדל. אני רוצה לומר לכם, היום הראה לי תמיד חכם שעובד איתנו, הרב יהודה יברוב שליטה. הראה לי מה שכתוב בחתם סופר. יש לו ספר על התורה, נקרא תורת משה. אבל כולם קוראים לזה חתם סופר על התורה. והוא בפרשת דברים אומר דבר נפלא מאוד. אומר הרב, מריש תמהתי על מה הם אומרים תחינה בתשעה באב שנדחה כשבת שעה באב בשבת. מתי צמים? ביום ראשון. דוחים את הצום. אז מה הדין? אנחנו ביום ראשון עושים צום, אבל לא אומרים תחינה, נכון או לא? למה לא אומרים תחינה? כתוב, קרא עליי מועד. מועד זה כמו, כי בסוף יהיה מועד טוב, לא אומרים תחינה. אז אומר, בסדר. קרא עליי מועד, זה ביום תשעה באב, עכשיו זה לא תשעה באב. הצום נדחה כי אסור לצום בשבת. אבל איזה יום? זה יוד באב, עשרה באב. אז למה לא להגיד תחינה? על מה השם קרא מועד? על תשעה באב, לא על עשרה באב. רק הצום נדחה. קושיה גדולה, מקשה, אומר מריש, מראש, אומר מזמן, אני תמה התמיהה הזאת. אתה מסופר עליו שם. שהרי אותו היום איננו מועד. יום עשרה באב שנדחה יום ראשון, הוא לא מועד. ונהיד את הענית של שבת נדחה למחרתו. בכל מקום המועד שבו לא נדחה. אנחנו לא אומרים, אם התענית ביום ראשון, אז נעשה יום ראשון תשעה באב, תת באב. לא, זה יוד באב. היום תת באב היה בשבת, גמרנו. ואמינה לאחי, כתיב צום החמישי וצום, אומר עכשיו, יש לו תירוץ, עכשיו מובן. הפסוק מה אומר? צום הרביעי וצום החמישי, צום למה אומרים צום החמישי? חמישי זה אב. הצום החמישי זה תשע באב. למה אומרים צום? יגידו יום תשע באב. יהפך לישראל לששון ושמחה. למה אתה לא בצום? יהיה לישראל לששון ושמחה. ולמועדים טובים. ולא אמר י' זה עם תמוז, תת באב.
אומר צום הרביעי זה י"ז תמוז, צום החמישי זה תשעה באב. למה? יגיד בפירוש, י"ז תמוז וט' באב יהיה לי ששון ולשמחה. ומי טעמת עלה בצום, אלא על כורחך, אין היום גורם המועד כיום ט"ו ניסן וכדומה. פה בתשעה באב לא דומה, זה לא חג. בחגים כתוב מתי פסח, ב-15 יום לחודש הראשון. חודש הראשון הוא ניסן. 15 זה. אז אם לא שייך תחייה, זה 15. מתי דין סוכות? 15 לחודש השביעי. שביעי זה תשרי. 15, אז יש סוכה, ואז יש לולה, ואז יש דרוג. כל המצוות. לא משתה. פה אומר צום החמישי. צום הרביעי. לא תלה ביום פלוני, כמו שאמר שם, או ביום 15, או ב-15 יום. וב-1 לחודש, זה ראש השנה. פה אומרים בצום, אלא על כורחך אין היום גורם המועד. מה שנקרא מועד לא תלוי ביום, תלוי בצום. מתי שצמים זה המועד. אלא הצום גורם. הוא מוסיף, וכשיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ויחול תשעה באב בשבת, יהיה יום הששון והמועד גם כן ביום א'. אפילו שנדחה ולא צמים, אבל המועד עכשיו צמים ביום ראשון, אז יהיה המועד ביום ראשון ככה, ואז יעשו חג גדול, אומר, ביום ראשון שאחריו, ביום שהיו צמים, נראה לי מדקדוק זה, שתלהו בצום ולא ביום החודש, מזה למדו חז"ל לומר, אם אין שמד, רצו מתענית. אם משום אחי תלו בצום, כי הצמים בשעת שמד, שיובדו מהצרה די להם פדיון נפשם. ולשמחה מה זו עושה, אבל אותן שלא היו צריכים מתענות, ורצו עם מתענים, אפילו הכי חיבלו עליהם, כולנו יעד לצום, וזה יכול להיות. זה פירוש נפלא, אמרתי, יותו יראה לי את זה היום, אמרתי לזכות הרבים שידעו את זה, אז זה חשוב, יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יהפוך לנו גם את הצום הזה, בכל הימים האלה, לששון ולשמחה, ולמועדים טובים, והאמת והשלום אהבו. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה רבינו ושלמה, הוא יברך את כל החל הקדוש הזה אשר ישנו פה ולשומעים בכל ברמה ובכל אתר ואתר. מלכה דעלמא יברך יתכון, יזכה יתכון, שמע בכל צרותכון, וירפא רפואה שלמה לכל תחלואיכם, ויתמיד בריאותכם ויצליח פרנסתכם, ותזכו לגדל ביניכם ובנותיכם לתורה ומצוות וחופה ומעשים טובים. אדוני לא יעבודכם, יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים, יברך אתכם כאשר דיבר לכם, ויהפוך לנו הימים האלה ששון ולשמחה ולמועדים טובים. כן יהיה רצון ונאמר אמן.